כלך פתחי חוכמה, עמוד י"א. נסתכל בלשון של פתח ד', ואחרי זה נחזור למקומנו. אנחנו הגענו לעמוד י"ד, חלק ג'. רק בשביל להיזכר, נקרא את הלשון של הפתח, פתח ד'. רצה אינסוף ברוך הוא להיות מיטיב הטבה שלמה, שלא יהיה אפילו בושת למקבלים אותו, ושיער לגלות בפועל ייחודו השלם, שאין שום מניעה נמצאת לפניו, ולא שום חיסרון. לכן שמה ההנהגה הזאת שהוא מנהג, שבה יהיה בפועל החזרת הרע לטוב. זה הנהגת הייחוד, שהיא מחזירה את הרע לטוב. דהיינו, במה שנתן בתחילה מקום לרע לעשות את שלו, זה נקרא שמגלים את הרע בפועל, ובסוף הכל כבר כל קלקול נתקן, וכל רעה חוזרת לטובה ממש, והרי הייחוד מתגלה, שהוא עצמו תענוגן של נשמות. עמוד י"ד, חלק ג'. ולכן שמה ההנהגה הזאת שהוא מנהג, ההנהגה שיש עתה, שבה יהיה בפועל החזרת הרע לטוב. מה שהוא בכוח הייחוד, שמתגלה בפועל בגילוי. אז יש לנו כאן אפשרות להסביר את זה בכוח ובפועל, שהייחוד הוא מחזיר את הרע לטוב. זה בפוטנציאל, ברעיון. אבל כדי באמת בפועל להחזיר את הרע לטוב, צריך קודם כל לגלות את הרע, ואחר כך, אחרי שיש רע בפועל, אפשר להחזיר אותו בפועל להיות טוב. אז זה משהו בכוח הייחוד. הייחוד בבחינה שלו בכוח מתגלה עכשיו בהנהגה הזאת שיש עתה בפועל, בגילוי. אפשר להסביר את המשפט הזה טיפה אחרת. משהו בכוח הייחוד להחזיר את הרע לטוב, וזה מתגלה עתה בפועל בגילוי. רואים שהוא בעצם גם את הגילוי. דהיינו, במה שנתן בתחילה מקום לרע לעשות את שלו, והיינו העלם השלמות, על ידי שהשם יתברך מעלים את השלמות, מסתיר את הייחוד, על ידי זה הוא גורם שיש מקום לרע לעשות את שלו, וככה אפשר בפועל אחר כך להחזיר את אותו רע לטוב, ובסוף הכל כבר כל קלקול נתקן, וכל רעה חוזרת לטובה ממש, והוא סוף הסיבוב. שזה מתי? בסוף 6,000 שנה, שחוזר הייחוד ומתגלה. חלק ד'. והרי הייחוד מתגלה. בכאן מתחברים דברים הרבה כאחד. הייחוד עצמו מתגלה בפועל. יש פה 3 דברים בערך. הדבר הראשון, שהייחוד עצמו מתגלה בפועל, שכיוון שבזה צריך להבין הרע שחוזר לטוב, לא היה אפשר להיות זה בפועל, כי הרע לא היה בפועל עד שמתגלה לתחתונים. זאת אומרת, לעשות בפועל שהרע יחזור לטוב, אי אפשר בלי שיהיה רע. צריך לגלות את הרע בפועל כדי להחזיר אותו לטוב בפועל. זה נקרא גילוי הייחוד בפועל. הרי הייחוד תמיד היה. הייחוד השלם תמיד היה.
רק שגילוי הייחוד עבורנו לא יכול להיות במצב השלם. צריך קודם כל להסתיר את הייחוד, אחר כך לגלות אותו. עוד פעם, הייחוד עצמו מתגלה בפועל. שכיוון שבזה צריך להבין הרע שחוזר לטוב, לא היה אפשר להיות זה בפועל. כי הרע לא היה בפועל. עד שמתגלה לתחתונים. אז קודם כל צריך לגלות לתחתונים את הרע בפועל. אחר כך להחזיר את הרע לטוב בפועל. וזה נקרא גילוי הייחוד בפועל, וזאת ההטבה. דבר שני, הדבר יקר כל כך שיהיה להם תענוג גדול בהשיגם אותו. גילוי הייחוד אחרי אסתר זה תענוג עצום. זאת אומרת, למה עשינו את כל הסיבוב הזה? כדי לתת לנבראים תענוג עליון. מה? שמחנו כי מותי ניתן. בדיוק. הדבר השלישי, והרי היה מציאות לעבודה, ואתה מציאות לשכר. הדבר הראשון זה מציאות לעבודה. הדבר השני, התענוג, זה מציאות לשכר. פירוש, שלא תצטרך העבודה להיות נצחית, אלא היום לעשותם ולמחר לקבל שכרם. כי כיוון שהייחוד נתגלה, אין צריך עוד עבודה. אז זה שיש מציאות לעבודה זה דבר טוב. אנחנו גם צריכים שהעבודה לא תהיה נצחית. אנחנו צריכים שהעבודה הזאת תסתיים מתישהו, כי כל עוד יש עבודה, זה אומר שיש אסתר על הייחוד, כדי לאפשר לנו בחירה חופשית. וכשהייחוד יתגלה בסוף 6,000 שנה, לא יכולה להיות עוד עבודה. כי גילוי הייחוד פירושו שאין רע בעולם בכלל. כי כל טיפת רע שתישאר בעולם מסתירה עדיין על הייחוד. אז הרע יתבטל לחלוטין, בחירה חופשית תתבטל לחלוטין, וזה יהיה גילוי הייחוד השלם. כי כיוון שהייחוד נתגלה, אין צריך עוד עבודה. שהוא עצמו תענוגן של נשמות, שזאת היא ההטבה. מה שאמרנו שרצה להיטיב, אמרנו את זה בפתח ג' והרי שיער הרצון העליון דבר שלם ונאות בכל חלקיו. הטבה שלמה מצד עצמה, פירוש שתהיה הטבה רבה וגדולה יקרת הערך, וזה בהיות הייחוד, העניין הנכבד והיקר מאוד. הדבר הכי גדול שאנחנו יכולים לזכות לו זה עניין הייחוד. אנחנו בעמוד ט"ו. ועוד שתהיה השלמה מצד הנתינה. לא מספיק שתהיה הטבה, אנחנו רוצים שהיא תהיה הטבה שלמה. פירוש שלא יגיע הבושת למקבלים. זו הטבה שלמה, וזה מצד העבודה שתקדים לה. ושתהיה ההטבה, העניין עצמו שגורם מציאות העבודה. פירוש, הטבה שבדרך אשר בה היא מזדמנת תימצא העבודה. להיות הטבת הייחוד, שרוצה לומר החזרת הרע לטוב. עד כאן. זאת אומרת שלא רק שאנחנו אומרים שההטבה תהיה הכי גדולה שיכולה להיות וגם שלמה, ולא רק שאנחנו אומרים שלא תהיה בושה למקבלים, אלא שיש קשר הדוק בין ההטבה לבין העבודה. ההטבה מה היא? גילוי הייחוד. העבודה מה היא? גילוי הייחוד. אז ההטבה בעצמה היא העניין שגורם את מציאות העבודה. כי ההטבה שלמה זה גילוי הייחוד בפועל. כדי לגלות את הייחוד בפועל צריך קודם כל שהייחוד יסתתר. צריך שיהיה רע בפועל. העבודה שלנו זה בעניין הרע. להתגבר על הרע. אמונת הייחוד, זאת העבודה. אז יש לנו מציאות לעבודה בזכות ההטבה שאנחנו אמורים לקבל.
ושתהיה ההטבה העניין עצמו שגורם מציאות העבודה. פירוש הטבה שבדרך אשר בה היא מזדמנת, הכוונה מזדמנת לבוא, באופן כזה שמאפשרת עבודה. שבדרך אשר בה היא מזדמנת תימצא העבודה להיות הטבת הייחוד, שרוצה לומר החזרת הרע לטוב. שהנה דרך ההנהגה בשלמותה הוא שיהיה ההיעלם של השלמות ואחר כך הגילוי, וזהו הדרך עצמו שנותן מציאות לעבודה. כל העבודה מתאפשרת כאשר יש ההיעלם של השלמות, שכל הבריאה וכל ההנהגה כולה תיבנה על זה העניין. ההנהגה, חוק מגלה סוף סוף בכל סיבוביו אמיתת הייחוד הזה, כמו שכתבנו. שכל פרטי ההנהגה וכל פרטי מה שקורה בעולם זה רק נועד לגלות לנו את הייחוד, זה מצד ההנהגה. והבריאה שהנבראים עצמם הם רומזים בעצמם, בצורה שלהם, בתבנית האיברים שלהם, רומזים בעצמם חוקות ההנהגה הזאת, הנהגת הייחוד. וזה מה שנאמר במאמר הראשון בפתח א', ועל יסוד זה בנוי כל הבניין. על יסוד גילוי הייחוד בנוי כל הבניין, כל ההנהגה וכל הבריאה. עכשיו המשפט הזה שהרמח"ל אומר פה, והוא מקשר את הנהגת הייחוד עם כל הבריאה וכל הנבראים בעצמם שרומזים על ההנהגה, הוא עומד לחזור על זה הרבה מאוד פעמים. אני עשיתי פה רשימה חלקית של 20 מקומות, 18 מקומות בקלח, ועוד 2 מקומות בשני ספרים אחרים, ופשוט הפסקתי. זה לא רשימה מלאה. הרמח"ל הוא רוצה לחזור על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בשביל להסביר לנו שיש ציר אחד מרכזי, שזה גילוי הייחוד, ואם אנחנו נבין אותו, אז נבין את הכל. הכל סובב סביב זה, גם הצורה של הנבראים, תכונות הנבראים, המאפיינים שלהם, וגם כל המקרים והמצבים וכל ההנהגות שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו. הכל זה רק בשביל, הכל מכוון רק למטרה אחת ויחידה, הנקודה הזאת של גילוי הייחוד. זה העניין של הנהגה. הנהגה פירושו תהליך שמביא את כל העולם לגילוי ייחודו. ולאורך כל הדרך נותן לנו סימני דרך, רמזים. על זה שתשמע, יש רק אחד בעולם, אין עוד מלבדו בכלל.